שיהיה שבוע טוב לכולם והצלחה, ויהיה השבוע הזה בשורות טובות לעם ישראל, שכל אויבינו יבנו תחתנו, ואתה על במותינו תדרוך. בעזרת השם, שוכו יבננו בית מקדשנו ותפארתנו. איך אומר בפרשה? לא יוכל הנער לעזוב את אביו, ועזב את אביו המת. הנער זה עם ישראל, כמו שכתוב, כי נער ישראל ואוהביו. לא יכל הנער לעזוב את אבינו שבשמיים, חס ושלום, ועזב את אביו המת, שעוזבים את אביהם שבשמיים, ומת. כאשר גלו ישראל, בר מינן מתו בגלויות. זה לא פשוט. צריך להיות קשורים ודבוקים בבורא עולם. ואז האדם יש לו חיים, יש לו נחת. איך אמר להם יעקב? ויאמר אבינו, זה הקדוש ברוך הוא, שובו, שובו בתשובה. שנפש החוטאת היא תשוב. שאלו מהשם יתברך, מה יעשה נפש החוטאת? ישוב, ישובו בתשובה. שיבו, שיברו לנו, ואז לנו זה גמטריה אלוקים. איך לסבור את מידת הדין כשרואים ככה מידת הדין הולכת ובאה? איך לעשות? שיברו לנו. אם שווים בתשובה, שיברו לנו. שוברים את מידת הדין, ואז בעזרת השם מתמתקים הדינים. אם תאמר קשה, תשובה, צומות, תעניות, סיגופים, לא, מעט אוכל. אם אדם יפסיק באכילה שלו, אוכל מאכל שאוהב אותו מאוד, ובאמצע האכילה הוא מפסיק קצת, עושה סך הכל הפסקה, לשבור את התאווה, אז בעזרת השם, זה הכפרת עוונות שלו. שובו ושברו לנו, הנה ראינו אצל יוסף הצדיק, כמה ניסיונות. כמה הוא היה, ויהי השם את יוסף, ויהי איש מצליח. רבותינו אמרו כל הזמן, היה רוקד ומפספז. קורא לקדוש ברוך הוא מתוך הודעה, כל רגע שנותן לו חיים, שהשם הציל אותו. כל רגע. אומר, גם מה שאני פה, זה בסדר. 12 שנים היה בבור, לא התייאש. תראו לכם, היה מתייאש. לא התייאש. רגע אחרון, הנה, מן השמיים, מצילים. זה פלא פלאות, איך אדם צריך להשתדל, אסור להתייאש. צריך לדעת, הכל בידו יתברך. כי הוא אמר, ויהיה וציווה ויעמוד. קדוש ברוך הוא מושיע אותנו בעזרת השם. לא להתייאש בשום אופן ופנים. קדוש ברוך הוא שומר את עמו ישראל לעד. ככה זה הולך. הנה, אם אדם לא מתייאש, הוא זוכה. זהו זה. לא תמיד אדם יודע חשבונות שמיים. הרבה פעמים גם פה במלחמה הזאת רואים איזה לא מובן הדברים, אדם שיראה בכלל איך שזה קרה כל זה, מה שקרה כאן זה גם לא היה מובן, זה לא דבר פשוט. איזה שואה שהייתה, אדם שהצליח לשרוד אותה ראה את הניסים מהנפלאות שהשם עשה, הקדוש ברוך הוא עשה. מי שמתבונן במבט יהודי פה יכול לראות המסע, ההרג, הברוטלי הזה היה לא נתפס בשכל אנושי מה שקרה כאן. זה לא נתפס מה שהיה. גם הסיפורי הצלה, מי שמתבונן בהם, הוא רואה שהכל השגחה העליונה, לא הייתה מקריות. זה הכל פלא פלאות, זה הכל פלא. וכן, אם אדם יראה את הסיפורים, שעוד יצטרחבו על זה, אני מאמין, ספרים רבים, כל יום שומעים דברים פלא פלאות מהאנשים מספרים. הנה עכשיו, הייתה אישה אחת, זה מה שהיא הייתה שם באותו שבת, היא הייתה בסביבה, כנראה מהדיבורים שנראה שהיא לא דתייה, אבל היא הצעירה הזאת מספרת, היא אומרת, הייתה באזור יחד עם מספר אנשים, התחילו הטילים, היא התחילה להימנת ברכב מאזור הסכנה, אבל מה זה נתקלו הם במטר של יריות? היא הבינה שאם מתחכה ברכב, היא והחברים שלה, אז אין, הם הולכים. ברחו מהרכב,
בדרך הם רואים אמבולנס. אז הם אומרים, נעלה לאמבולנס וככה ננצן. היה שם איזה אדם קרא לה, אמר לה, אל תעלי לאמבולנס, בואי. היא שמעה לו, היא אמרה, זה, והחברים שלה השאר עלו לאמבולנס. היא רואה, הם ממשיכים לנסוע עם האמבולנס, בטיל, הרג את כולם, שרף אותם. והיא, ואותו אחד, היא לא מכירה מזה. רדפו, ברחו, נכנסו לתוך איזה בור, נהיה שם איזה פיר, איזה בור בדרך, ונכנסו בפנים, בסוף באו מחבלים, שלפו אותם מהבור, התחילו לקחת אותם לכיוון עזה. היא הלכה, לא יודעת איך נתן לה, כדי שבחו כוח ללכת, היא אומרת, שבחו נתן לה כוח ללכת בלחת. לא, לוקחים אותה לעזה המחבלים, ולא, וגם את אותו שהיה איתה. אבל הוא לא התמרד, לא נתן שיקחו אותו, הרגו אותו. היא, ראו אותה בנחת וזה, היה שם איזה אחד, חמאסניק, אומרת, תעזבו אותה, אל תגרו בה. נתן חסותו עליה, שמר עליה. באמצע הדרך אומר לה, תברכי מהר. היא לא מבינה למה, ואיך. ברכה, והנה החיים שלה ניצלו. תראה. זה לא מובן, אתה יודע. הדברים הם לא מובנים. זה התחילת הסיפור המפלא שלה. היא ברכה בין הפלאות. לא הייתה ברירה אחרת. בין הפלאות. זה לא מובן. הרבה דברים קורים, אדם לא יכול לדעת. לא ראינו זאת רחל אדרי שדיברו עליה, שאיך היא ניצלה מהמחבלים, שהיא דיברה איתם עלו. נתנה להם לאכול וזה, גם היא. בלה. זה אין מקריות, זה הכל, עילת העילות, כל אדם יש לו את הזכות שלו. אם יש לו זכות הוא ניצל, או אם לא מגיע לו עכשיו למות, הוא יחכה. כל אחד לפי העניין שלו, אין מקרה. צריך לדעת שהכל זה עילת העילות וסיבת הסיבות. ככה זה הולך. אבל מה, אדם שקורא לו כאלה ניסים, הוא חוזר בתשובה. רואה את זה, הוא חוזר. לא תמיד, אבל אם הוא חוזר, עוד פעם מתבונן, עוד פעם מתבונן, לאט לאט הוא רואה שהכל עילת העילות וסיבת הסיבות. זה לא מובן. עכשיו התביעה עלינו היא כפולה ומכופלת, שאדם רואה כאלה ניסים ושומע וחי אותם, זה פלא פלאות. זה פלאי הבורא יתברך. היה איזה חבורה שנסעו לאיזה מקום והם ישנו בשדה פתוח. לא דתיים. אחד התעורר באמצע הלילה, רואה שעל חבר שלו כרוך עליו מראשו ועד רגליו נחש. זה רעד, זה נבהל. מה זה צעקות? איזה פחד, מה? קמו כולם, עכשיו לא יודעים מה לעשות עם זה. אחד מהם אמר, הוא יכול לתת עירייה על הראש של הנחש. ובזה, בזה סכנה. שלא יפגע בזה, אבל ויערוג אותו בראש שלו. והחברו אמר לו, אל תעשה כך, חכה. בא לזה שהיה עליו הנחש, ואמר לו, תגיד שמע ישראל, חזק, בכוונה. אמר, שמע ישראל, השם, הוא אומר, הנחש, עזב אותו והלך. לא פלא פלאות. זה מספר את זה, זה נהג מונית שהוא היה בזה. הוא אומר, מה נהיה עם אותו אחד? הוא אומר, אותו אחד חזר בתשובה. ונהיה רב, ממש, דומה תורה, הכל. אומר לו, ואתה מה איתך? הוא אומר, אני ראיתי את זה נכון, אבל זה לא היה איתי.
הנחש לא היה עליי, אז אני לא חזרתי בתשובה. אתה מבין? ככה זה הולך. זהו, זה צריך לי... שאדם, כן, אדם לא יכול לדעת מה קורה בעולם, לא יכול לדעת. וזה הכל ממנו יתברך. קדוש ברוך הוא, עילת העילות וסיבת הסיבות. זה פלאות. אדם צמיד, איך יעקב אבינו מפחד על בנימין, ולקחתם גם את זה מפניי וקראו אסון והורדתם את צבתי, חס ושלום, שאולה הוא לא רוצה. הלו כתוב, אמרו רבותינו, לעולם לא עמיד אדם עצמו במקום סכנה, להגיד, עושים לי נס. כי תצא מחנה על אויביך, נשמרת מכל דבר רע. צריך שמירה מיוחדת, שהקדוש ברוך הוא יציל אותנו. אבל אדם לא ישים עצמו במקום סכנה. לכן כשהוא הולך עכשיו היום, למלחמה שם בעזה ובצפון, זה לא דבר פשוט. הוא צריך לא רק לפתוח בקדוש ברוך הוא. שאיפה אומרים לו להיכנס, מה אומרים לו, אי אפשר לדעת. מה קורה עם הבן אדם, כמה חיילים מתים, כמה זה צער גדול מאוד. לכן כדאי מאוד מאוד שני דברים לקחת האדם על עצמו. דבר ראשון, להתחזק עם הילדים שלנו. איך להכניס אותם למקומות טובים. למה התורה היא אגוני מגנה ואצולי מצלה. שהילדים שלנו ילמדו תורה, ילכו בדרך השם, ואדם גם יקבל עליו ללמוד תורה. זה אחד. דבר שני, להגיד לעצמו, כי איך אלה אל אבי והנער איננו איתנו. איך נעלה להבינו שבשמיים והילד לא איתנו. איך? איך אמר יהודה? אחרי שהוא רואה מה שקורה עם יוסף, שרוצים לקחת את בנימין. הוא אומר, כי איך עיני אל אבי והנער עיני איתי? מה? צריך לחזק שהילדים ילכו בדרך השם. דבר שני, עכשיו, שבוע זה 10 בטבת, חורבן בית מקדשנו. התחיל מצור על ירושלים, נבוכד נצר, צער, שנתיים וחצי. בכל 10 בטבת דנים בשמיים מה יהיה השנה הזאת עם בית המקדש. צריך להראות בשמיים שאנחנו רוצים בית המקדש. איך מראים? שכל לילה עושים תיקון חצות. כל לילה בוכים על חורבן בית המקדש. היום זה לא קשה. אם אתה ער עד 11 וחצי, כבר זה חצות. אתה יכול לעשות תיקון חצות לפקוד על חורבן בית המקדש. אם אתה ישן, אתה מוקדם, תקום בשעה 2, תקום בשעה 3, ב-4, אתה יכול לעשות תיקון חצות. כן? אז לכן, אסור לעזוב את זה. צריך להשתדל על העניין.